כן, הנושא שלנו היום הוא נזקי הרעש. נזקי הרעש זה מתחיל מזה שיש לי 10 ילדים, יש להם הרבה מרץ, ואם חסר להם אני נותן להם גם כן קוקה קולה, שיהיה להם עוד יותר, והשכן מהקומה שמתחתיי הוא כבר מזמן עבר גיל 95, והוא לא מרוצה מזה. וכל הזמן יש לו הערות, הם דופקים עם הכיסאות והם קופצים לו על הראש, והוא רוצה שאני אשים שטיחים. אז אני האמת פעם שמתי שטיחים, אבל תינוקות, אתם יודעים מה זה ילדים, שטיחים, זה נראה, פעם זה הלבן, עכשיו זה נראה כבר שחור, ואחר כך זה נראה גם עם צבעים נוספים. אשתי אומרת ששטיחים לילדים, יש חול ולכלוך, זה לא נראה טוב. יכול לשים שיש, זה כן, אבל זה דופק לו בראש, וזה לא עוזר. פרקט בכלל, ועכשיו יש קפקפים חדשים כאלה מעץ, הקפקף מעץ דופק על הפרקט, הוא עושה לו מיגרנה. הוא אומר לי, אני יוצא מהכלים. טוב, זה היה שבוע אחד. שבוע שני בא, הזמנתי שיפוץ. שיפוץ, מ-8 בבוקר, דופק לו בראש, עושה גדיחות, עושה רעש, פטישים. תגיד לי, מ-8 אנחנו מסכימים, נתחיל 8, אחר כך נלך על שעות שלפני. פשוט לא גברו אצלי את השיפוץ כבר 11:30 בלילה, או 11:30 בלילה. השאלה עד איזה שעה כן, האם בכלל מותר לי לעשות דבר כזה? לא צריך לקבל הסכמה? זאת השאלה השנייה. השאלה השלישית, אני פותח משרד של רופא שיניים. רופא שיניים פה בבניינים. כמה לקוחות יש לרופא שיניים ביום? 10 לקוחות? טוב, 10 לקוחות. לא באים אליך לפעמים 10 אנשים? לבקר אותך? כן באים. מה, אסור שיבוא אליי אנשים? כן, באים אנשים. מה, זה נקרא בעיה? נגיד אני פותח משרד עורכי דין. אני לא מקולת. מה אליי? כמה אנשים באים אליי? 3 אנשים? 3 אנשים זה... אז מה? כל אחד באים אליו אנשים. אז מה זה רע? מה אכפת לך מה שאני עושה? לפעמים הם רבים ביניהם, הם באים הבעל והאישה, אז יש צעקות עד לב השמיים, למה אני יכול לעשות צעקים? הם באים גם סתם אנשים, לא רק לקוחות. כן, אבל אליי באים סתם אנשים, כל מיני אנשים, כן. ומה, אסור שיבואו? יבואו, כן. אז השאלה היא, האם זה מותר או אסור? מה הבעיה? זאת אומרת, יש פה איזה כמה שאלות. יש פה שאלה ראשונה, האם זה שאני פתחתי משרד, וכל מה שעולה בדעתכם, משרד שלא עושה ריח, משרד שאבל לפעמים מביא אנשים, זאת אומרת, באים פה איזה 10 אנשים ביום, הוא במשרד שלא אולי באים 20 אנשים ביום, או אני מומחה לב. באים אלה אנשים, כמה אנשים באים? 10. אבל יכול להיות שבעוד כמה שנים אני כבר אהיה סופר מומחה, יבוא אליי 30 ביום אחד. אולי זה מפריע לך 30 אנשים, מה זה מפריע? בניין 10 קומות, מפריע לך שבאים 30 אנשים? כן, מפריע לי. אני לא יכול לעלות במעלית, עד שאני מחכה למעלית יותר מ-3 דקות, אני נחנק. מה זה פה? באתי עם כל המוצרים מהמכולת, ועכשיו אני צריך לחכות לך, מה זה פה? אני פה בהמתנה עכשיו? לא יכול. מה אתה מביא לי פה קליינטים? זה פה לא בניין משרדים, פה זה דירות, אז גמרנו, תלך לעבוד בבניין משרדים, כך הוא אומר לי. כל השאלות הללו זה באשר לנכנסים והיוצאים. והשאלה השנייה זה הרעשים שאני עושה. או שאני החלטתי לפתוח פה, יש לי חיתוך יהלומים. החלטתי לחתוך יהלומים, נתנו לי מכונה, כל חיתוך כזה פאק, זה עושה לו כזה רעש כמו נפצים בפורים. אז כל השכנים פה קופצים לי, קופצים. אני עושה פאק וכולם קופצים מהכיסא. שאלה, כמה מותר לי להקפיץ אותם מהכיסא? מלא פעם אחת בשבוע עוד הולך, אבל אני עושה את זה 3 פעמים בשעה נגיד, כל איזה יעלום עד שאני קופץ. זה דבר אחד. או שאני החלטתי שאני קצת עושה שיפוצים קלים. אני מתקן שולחנות, מביאים אליי שולחנות הביתה או קורסאות, אני דופק עם פטיש, ככה עושה. לפעמים צריך לדפוק קצת יותר חזק, אז יש לי פטיש 5 קילו, 50 קילו. אני בריון כזה, אז אני נותן בומבות, זה עושה קצת רעש, מה אני אעשה? או אתם יודעים מה? נלך כיוון יותר עדין. אני, יש לי 15 ילדים, אתם יודעים, גם נכדים, כולם באים אליי, רוצים לבוא, הם אוהבים אותי. אז, אבל יש להם כביסה, מלוכלך. הם רוצים שיהיה נקי. מה עושים? אני יכול שיהיה נקי. היום יש מכונות אוטומטיות, גם כביסה, גם ייבוש. שם את הכביסה, היא עובדת, הייבוש עובד, הכי טוב, זה עובד כמה שעות.
מי זה גומר אצלי, אני הולך לישון נגיד ב-12, אז מ-12 עד 3 זה עוד מכונה. שמע, כל השכנים בסביבה ישנים, אתה מפעיל לי גם את הכביסה וגם את העיבוז, בדרך כלל הכביסה והעיבוז זה צריך שזה יהיה פתוח. אז זה פתוח. פתוח, לאן זה פתוח? לחדר שינה של השכנים מהבית ממול. אז הם באים אליי ואומרים לי, אדוני, אתה רוצה לעשות כביסה ועיבוש, תעשה את זה ב-8 בבוקר, מה אתה עושה לי זה ב-12 בלילה? יש תופרת שהוא עובד בלילה. מה יש? תופרת שהוא עובד רק בלילה. או, בלילה, אז השאלה היא מותר. עד הבוקר. כן, אז זהו, אז מה אתה, תגיד לי מה לעשות אצלי בבית? אין לי, אצלך בבית אני לא אעשה, אבל אצלי בבית. או, אתה יודע מה, הזמנתי שיפוצניק, או הזמנתי, עושים לי עכשיו מזגן. טוב, מזגן. קודם כל, מזגן, הוא אין לו מזגן. הוא גר ממולי, אין לו מזגן. אני, יש לי מזגן. 2-4, מה אתה רוצה בקיץ? גם ככה אני מזיע איך שאני רק מתעורר, גם כשאני לא מתעורר. אז עכשיו אני הולך לנוח, אני צריך לישון בחום? מה קרה לי? באוהל? כולם יש להם, לך אין, אז תקנה, מה אני יכול לעשות איתך? לא, זה עושה לו רעש. אז יש רעש של מזגן של טרקטור, זה המזגנים שהיו. יש רעש, איך אומרים, אפשר להתפשר עליו, אבל הוא לא יכול להתפשר, כי אחד שגם אין לו מזגן, וגם חם לו, וגם נוטה, ועוד יש לו את המזגן עם הרעש של השני, אין את הקור של השני, אבל יש לו את הרעש של השני, אז הוא יוצא מהכלים, הוא אומר לי, מה אתה, איך אתה מתנהג, אתה בן אדם? ככה מתנהג יהודי, תסתכל עליי גם כן. כל השאלות האלה צריכות איזשהו פתרון הלכתי, האם אני מחר, במחר יום כיפור, אתם יודעים, צריך לבוא לבקש סליחה על כל הדברים שעשיתי, זה עשיתי לו שיפוץ, וזה עשיתי לו עם המכונת טיבוש, וזה עשיתי לו עם הכניסה, וזה עם המזגן, והם כולם באים אליי עכשיו, אני לא יודע אם ללכת אליהם ביום, כי לפני יום כיפור, ללכת לעשות שם תשובה, זה יעזור, ומה אני אעשה בשנה הבאה? עוד פעם יהיה אותו דבר כל העניינים האלה. שאלה, מה מותר, מה אסור, מה הגבול, ועוד דבר, לפעמים פה עוברים פה מכוניות, סרטר לך בראש, רמקולים בין 2-4, מותר, אסור, יש איזה בעיה עם זה בכלל? זה ברחוב. מה, אסור לי ברחוב לצעוק מה שבא לי? כן, הכל. כן, לפעמים כן, כי אולי זה הנהגה בין שכנים, יש איזושהי מקובלות, אז אולי זה כן תופס. אבל בדין הדמלכות מותר לי לעשות עם פטישים מ-8 עד 8 בטח, ומותר לי להפעיל את המזגן 24 שעות, אז כל הדברים האלה נפלו לי. ואם אני מזמין לי 10 אנשים בבית, אז אתה לא תגיד לי מה לעשות אצלי בבית. אני אצלי בבית, שאני גם גר פה, וגם יש לי פה רפואת שיניים, או רפואת לב, או אני לא יודע מה. איזה משהו שאני ככה נותן עצות לאנשים. אז באים 30 אנשים במקום. גם חוקי עזר לא יעזרו לך, כיוון שחוקי עזר ברגע שאני גר שם, אז מותר לי הכל. אם אני רק עושה שם משרד, אז זה בעיה, אתה משנה את היהוד. אני גר פה, באים אליי אנשים להתייעץ איתי, אז מה, יש בעיה בזה? מה הבעיה? אז באים 50 אנשים ביום, אז מה? אבל אתה לא טועה לי מכוח החוק, אתה טועה לי עכשיו מכוח השכנות. אתה אומר לי, יש 50 אנשים, זה בכל אופן, תראה, אנחנו בעניין 10 קומות, אבל המעלית לא יכולה לעבוד כל הזמן של האנשים שלך, ויש פה עוד אנשים בבניין, יש פה 100 אנשים שגרים פה, 100 משפחות, אז מה אתה? זה הטענה. נראה מה כתוב בגמרא, מה כתוב בפוסקין, כי השאלות האלה הן שאלות רציניות מאוד, והשאלה אם אנחנו דורכים על היבלת של השני, האם זה מעשה של פשע, אנחנו פושעים, או האם זה מותר, או מי זה אסור? השאלה, מי הצודק ומי הלא צודק? מי צריך מה שנקרא להתקפל בטענות? יש פה טענה שלי, אני התובע, אני המסכן, אני החולה, אני הניזוק, ויש פה טענה של כל אחד מה שאמרנו פה מקודם, שאני רוצה לחיות בבית שלי, לעשות מה שאני רוצה, השאלה, מותר או אסור? אומרת המשנה בתחילת פרק שני שם, פחות או יותר בתחילה, דף אחרי, פרק שני בבבא בתרא. חנות שבחצר. בואו ניכנס רגע לנעליים של איך זה היה נראה שם. כיוון שאנחנו עוסקים בזה גם בבוקר מדי פעם, אז אצלם היה בנוי ככה, חצר הייתה מכילה נגיד 2 בתים מינימום, וחצר מצד אחד, חצר מצד שני, מבוי באמצע, כמה חצרות, הולכים לרוחב, מה שנקרא רחוב הולנדי, כמה חצרות באמצע, פחות או יותר יוצאים לרשות הרבים. חנות שבחצר, האמת, הם רוב התשמישים שלהם, עשו בבתים, כוונה שימושים בחצרות, היו שימושים יותר ענייניים, ובן אדם היה לו פה בחצר שלו הייתה חנות,
לכו לקריית ספר, ברכפל, קריית ספר. כל העיר מלאה חנויות בחצרות. ככה, לכו תראה. אני גר שם עכשיו, אני לא רוצה שיהיו לי בדירה שבבניין שאני נכנס, פה חצר, פה בית חרושת, פה. תראה, אני גר פה, מה אתה עושה לי פה? אני לא יכול כאן לחיות, פה זה רעש, ופה זה 30 אנשים, יש לו... כולם עכשיו קונים מכשירי כתיבה, עכשיו תחילת הלימודים, אני רואה פה 200 ילדים, מה אתם עושים פה ילדים? אתה לא רואה שיש פה חנות? אז הם מוכרים, זה מפריע לי. זה טענה או לא טענה? חנות שבחצר יכול למחות בידו ולומר, איני יכול לשען מכל הנכנסים ומכל היוצאים. או, זה טענה. אז נשים לב, קודם כל מדובר בחנות שבחצר. חצר זה גם שלי וגם שלך. זה חצר השותפים, זה לא רק שלי, זה לא רק אצלי בבית. אצלי בבית יכול להיות שהמצב שונה, אבל כאן כתוב במשנה חנות שבחצר. אז חנות שבחצר, נצטרך לראות האם באמת זה משנה את התמונה. זה מהלך ראשון. אז זאת טענה, אדוני, אני לא מסכים שיבוא אליך אנשים שלא גרים פה. אתה רוצה לפתוח לי פה בחצר שאנחנו גרים בה, גם להביא פה אנשים אחרים? זה לא. מה אני כן מוכן? אני מוכן, תעשה לך איזה עבודה שאתה רוצה, תמכור בשוק, פה זה לא שוק. אל תעשה לי פה שוק, פה זה בית של מגורים. אבל... עכשיו אני אומר. אבל עושה כלים, זאת אומרת, אצלי בבית, אני עושה כלים, יוצא ומוכר בתוך השוק. אז זה ממש כך לשון המשנה. אצלי בבית אני עושה רעש קצת, כי אני עושה כלים, אבל זה אצלי בבית. למה חילקתי שפה זה בית ופה זה חצר? אז אני עוד רגע, אתם צודקים ב1000%. עוד רגע אנחנו נראה אם זה נכון מה שאמרתי. אבל עושה כלים, יוצא ומוכר בתוך השוק, ואינו יכול למחות בידו ולומר לו, איני יכול לשען לא מכל הפטיש ולא מכל הריחיים, ולא מכל התינוקות. עכשיו אני רוצה לנתח את מה שכתוב פה. חנות שבחצר, משמע, לומדים הראשונים, גם אם היא כבר קיימת. חנות שבחצר, היא כבר נמצאת פה. לא כתוב פה, לא יפתח אדם חנות בחצר. או אדם בא לשאול את הרב מה לעשות עם החנות. לא, חנות שכבר קיימת בחצר, ועכשיו אני השכן מוציא נגדך צו מניעה. תופס, לא תופס, אתה כבר יושב פה 10 שנים. אני, שכן, היום התחלתי להתעצבן. גמרנו יותר, לא מרשה. 30 ילדים פה עכשיו, אני לא יכול. לא יכול לסבול את הרעש. יש להם בעלות משותפת על החצר? כן. ועד עכשיו מחלתי לך? נגיד, כן. ועכשיו אני לא סובל את זה יותר. גמרנו. זה חדש. או חדש, אבל אני דווקא לא רוצה. אני רוצה להתמודד עם השאלה. הוא לא יכול להגיד כלום. הוא ידע. טוב, אז אני עכשיו, אני נהייתי עצבני. ככה אנשים מדברים היום. אני, כן, נהייתי מגיל 30, גמרנו, זהו, נהייתי כבר זקן. זהו, גמרנו. אז נער הייתי, גם זקנתי, עכשיו אני כבר זקן. ואם נהייתי בין 50-60, בכלל, מה יש פה לדבר? כבר לא יכול לסבול, 200 ילדים פה עכשיו יעמדו לי פה בתור, קשקשו, לא יכול לסבול את הרעש הזה. עד היום סבלתי, מהיום לא. הוא אומר לי, יש לי חזקה 10 שנים. אדוני, עד היום, זהו, יותר אני לא מסכים, תסגור. טענה או לא טענה? כתוב שכן, כתוב חנות שבחצר, לומדים הראשונים, עוד מעט אני מקריא לכם את הראשונים, אבל קודם כל אני אומר בעל פה, חנות שבחצר, היא כבר קיימת, לומדים הראשונים, היא קיימת, חנות שכבר נמצאת בחצר, לא כתוב פה לא יפתח, כמו שאמרתי, כי אפשר היה לכתוב לא יפתח, חנות בחצר. היא כבר קיימת החנות הזאת, כבר יש לך חזקה עליה, והיום אני לא רוצה, זאת טענה. נגלה לכם בסוד. יש מושג כזה בנזיקים, יש מושג של חזקה. זאת אומרת, אם אני, אתה עושה איזשהו נזק שקצת מזיק לי ואני לא מגיב עליו, זה בסדר שאני מוכל עליו. אבל ישנם דברים שאתה יודע מה, עד היום כן, מהיום אני חשבתי שאני יכול לסבול את זה, יותר אני לא יכול לסבול. למשל, קוטרה, בית הכיסא, יש דברים כאלה, למשל ריח, ריח רע, רע במיוחד. קוטרה זה ריח של השן כזה, או בית הכיסא, זה דברים כאלה שזה מפריע לי. אז עד עכשיו, איך אומרים, הצלחתי להתאפק. מעכשיו, לא יודע, נהייתי רגיש, מאז שהלכתי פה, כאן או שם,
או נהייתי זקן יותר, נהייתי רגיש יותר. ישנם דברים שכאשר זה צער הגוף באופן כזה שכתוב בהלכה, זה דינא דגמרא, אני למרות שאתה היית פה 10 שנים, מהיום זה מפריע לי. אז למרות שאתה עשית פה על האש, אני לא יכול לסבול את זה יותר. אז גמרנו, זה כבר טענה, זה הופך להיות טענה. זאת אומרת, ישנם נזקים שלמרות שאני מחלתי במשך השנים, יותר אני לא יכול לסבול. גם טענה כזאת של אנשים הולכים ונכנסים, יוצאים ובאים, בחצר שלנו, אני לא סובל יותר, אז מעכשיו אני לא סובל. זאת טענה, אני רוצה צו מניעה, תעיף את הכל החוצה, זה טענה. כך כתוב במשנה. אנחנו עוד לא פוסקים הלכות לפי המשנה, אבל כך כתוב. למה הסתם לחשוב שיש נזקים שכן יש עליהם חזקה? עוד מעט נראה. קודם כל, אמרתי שאני מגלה בסוד שעוד מעט נראה את זה. קודם כל, יש מצב כזה. יש מצב כזה, אני כבר אומר מראש שיש מצב כזה, אז לכן, כשאני אמרתי חנות שבחצר הדגשתי, למרות שהיא קיימת, ולמרות שאתה כבר 10 שנים שם, ואני עכשיו נהייתי פתאום אחד כזה ש... נהייתי איסטניס, פתאום, פתאומית, לא רוצה לסבול, יש טענה כזאת, ואני כבר משווה את הטענה הזאת של... נכנסים ויוצאים לטענה של קוטרה ובית הכיסא, ששם זאת טענה שאני יכול להגיד עד כאן יותר אני לא מסכים, גם פה. הלאה. אבל עושה כלים, יוצא ומוכר בתוך השוק. אז כתוב פה, עושה כלים, אבל יוצא ומוכר בתוך השוק. ואינו יכול למחות בידו ולומר לו, איני יכול לשען לא מכל הפטיש ולא מכל הריחיים ולא מכל התינוקות. זאת אומרת, אני בעצם, כשאני מכין את הכלים, אני עושה הרבה רעש. אז אחרי שאני עושה הרבה רעש, כתוב פה, ולא יכול לומר לו, אני לא יכול לשען מכל התינוקות. איזה תינוקות? על מה אתה מדבר איתי? על איזה תינוקות אתה מדבר איתי? אז מה התשובה? עד עכשיו יכולתי לקבל, ועכשיו אני לא יכול לקבל. אתה יודע איזה תינוקות מדובר פה? כתוב פה, זה תינוקות שבאים לקנות. כנראה שזאת הכוונה. אני לא מבינה, לא מבינה מה שכתוב פה בכלל. מה ישנה רישה? מה ישנה סיפה? אדוני, אתה אמרת לי שחנות של החצר יכול למחות, בסוף אתה אומר לי לא יכול למחות. אני לא מבינה מה שכתוב פה. ברישה כתוב חנות של החצר, אני אוסיף עוד דבר, שאפילו פתחתי אותה ברשות. ברשות פתחתי אותה, העירייה נתנה לי רשות, יש לי רישוי עסקים, יש לי יותר עבודה, הכל יש לי. הכל זה גם עולה לטבע, לדרישות, הכל. אבל זה בחצר שלנו, שלנו. ואנחנו גרים שם, ועכשיו אני לא יכול לסבול את כל הנכנסים והיוצאים, כתוב שזאת טענה. זאת אומרת, אתה יש לך מכון הלב. אז מכון הלב, עד היום באו אליך 10 אנשים. אבל עכשיו אני רואה באים אליך 30 אנשים. היה מותר לך לפתוח את זה שם בבניין, עוד נראה גם למה, מאוד סיבה. ועכשיו אני לא יכול לסבול שכל הזמן באים פה אנשים. הייתי יותר עצבני, אני לא יודע... הלחץ אצלי, האנדרלין יותר מדי פעים. כן, אז זה כבר, קיצור, לא יכול לסבול, זאת טענה. ואילו פה כתוב שפתאום הוא רוצה להגיד, אבל אדוני, אל תביא לי פה את כל התינוקות, לא יכול להיות, הקשקושיאדה הזאת של הילדים הקטנים, אני גמר, אני כבר בן 70, מה אתה רוצה? איזה גיל אני צריך לסבול את זה? לא יכול לסבול את זה, כתוב שזה לא טענה. ואתה אומר, מה ישנה רישה, מה ישנה סיפה? לא מובן בכלל מה שכתוב פה. טוב, אומר אביי, סיפה תן לחצר אחרת. לא הבנת את המשנה, אומרת הגמרא. כך אומר אביי. אומר אביי, מה שכתוב שהוא לא יכול למחות, לא מכל התינוקות, זה בחצר אחרת, כלפי חצר אחרת. אז מה שקורה שם בחצר שליד, אדוני, זה לא עסק שלך. אם בחצר שליד יש שם תינוקות שבאים לקנות, מה אתה, אדון העולם? מה קרה איתך? אז בחצר שלך יש בעיות? לא, אז תשען אצלך בחצר, תלמד תורה בשקט, וזה הכל. מה אתה מתערב עכשיו לכל השכונה? אדוני, מה ששם נכנסים תינוקות בחצר? אומר אבא, זה המשנה עכשיו? לא על זה אנחנו מדברים, יחי לי תחצר אחרת, מותר, לא זה מה שכתוב פה. אומרת הגמרא חידוש, אמר אבא, סיפה תען לתינוקות של בית רבן ומתקנת יהושע בן גמלא ואילך. עוד רגע נקרא מה הוא עשה. אתם יודעים מה כתוב פה? כתוב פה חנות בחדר מדרגות לא.
בית מלאכה לא, משרד עורכי דין לא, גם לא רופא לב, בינתיים זה מה שכתוב פה. אבל גן ילדים, יש לי 80 ילדים בגן, יש לי רישום יפה דווקא, 80 ילדים כתוב שכן. אדוני, אתה שמעת פעם 80 ילדים בבוקר ואחר כך שהם הולכים? וזה עם צהרון, זה עד 7 בערב. אז זה פנטסטי, אני לא יכול לסבול את זה. כתוב, אדוני, אתה לא יכול לעשות שום דבר. מה קרה? אז כתוב פה, תקנת יהושע בן גמלא. מה הייתה התקנה? פה התשובה של הגמרא זה איך נולד הבית ספר. איך נולד מושג שנקרא בית ספר בעולם. ממתי נולד בית ספר בעולם? יהושע בן גמלא היה כהן גדול. היה זכור לטוב. כבר למדנו בסוגיה ביומה שמינו אותו, אמא שלו נתנה הרבה כסף. אז הסברנו בעצם למה היה צריך לתת כסף. כזה אדם טוב, עשה הרבה תקנות מעם ישראל. כתוב שהוא גרם שלא תשתכח תורה מישראל כמעט כמו רפחיה. אז איך אפשר להבין את זה? אז אמרנו שהם היו שם מאפיה. אם לא הייתה נותן כסף, לא היו ממנים. אז זאת אומרת שהוא כן היה ראוי, רק לא היו ממנים, לא היו נותן כסף. או שאמרנו שיכול להיות שהוא היה ראוי, אולי היו עוד יותר ראוי ממנו. אז הוא נתן כסף כדי שהוא יהיה. ובכל אופן הוא היה אדם טוב. זהו. אז מה הוא עשה? אמר רב יהודה, אמר רב רם, זכור אותו האיש לטוב יהושע בן גמלא שמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל, שבתחילה מי שיש לו אבא מלמדו תורה, מי שאין לו אבא היה למד תורה, לא היה למד תורה, מי ילמד אותו? בתורה כתוב ולימדתם אותם ואת בניכם, הייתה עניות, אז הייתה בעיה. היו מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים, היו עושים חוגים, כי מציון תצא תורה. אז מי שיש לו אבא היה מה לא מלמדו, מי שאין לו אז לא היה עולה. אז מה היו עושים? אז היו עושים מלמדים כאלה שבני 16-17 היו באים ללמוד עם הרב. אבל 16-17, כותב המערם, זה נוער. נוער זה טיפש עשרה. טיפש עשרה הם לא כל כך נכנעים לרבנים שמדברים אליהם. הם יש להם הבנות לעצמם. הם כבר מבינים את העולם. גיל 16 הוא כבר יודע הכל. אז ממנה מה קורה? הוא לא נכנע לרב. הרב אומר לו כך והוא אומר הפוך. אז הוא, איך אומרים, הופך את השולחן והחוצה לרחוב, לברזלים, רחמנא ליצלן. אז זה לא טוב, עד שבא ישוע בן גמלא ועשה תקנה שיהיו מושיבים, לא מתחילים בגיל 16, לא מתחילים בגיל 16, אתה לוקח חיה רע מהרחוב, זה בעיה. מתחילים מגיל צעיר, מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, מכניסים אותם כבן 6, כבן 7, בתוספות כתוב, תלוי בהתפתחות שלו, כיתה א' לא מתחילים, צריך לדעת, אם הוא עובר את הפסיכומטרי, אז זה טוב. פה כתוב 6-7, כבן 6, כבן 7, אומר תוספות, כבן 6 בבריא, כבן 7 בכחוש, הכל לפי העניין. אז כך היה מתחיל, אמר לרב שמואל בר שלת, עד שיט לא תקבל, כוונה עד גיל 6 שיהיה בבית. ככה שלא צריך בשביל זה בית ספר. הוא רוצה שילמד קצת, יבוא לחוגים, יהיה לו ככה, יהיה לו אחרת, לא ללחוץ. עד גיל 6, לא ללחוץ. מה תשאלו אותי? משנה באבות, כתוב בין 5 למקרא. מה אתה הגעת לגיל 6? אתה לא זוכר משנה באבות? מה התשובה? התשובה היא, ברמב״ם ככה מוסבר, שכשכתוב שם 5 הכוונה סוף השנה החמישית, שכתוב כאן 6 הכוונה תחילת השנה השישית, זה לא סתירה, זה בדיוק אותו דבר. זה תשובה אחת. תשובה שנייה, פה כתוב עוד משפט. עד שיט לא תקבל, מכאן ואילך, קביל ואס פילה כתורה. כתוב, התינוק יודע לדבר, ללמוד קצת, אז אביו מלמדו תורה, אז קצת מלמד אותו, לא בלחץ. אבל בגיל 6-7 גם בעל כורחות. תושיב אותו, שילמד, תלעית אותו בתורה. ככה, תכניס לו הרבה, כמה שרק אפשר יותר. אז אם כן, זה לא קושייה לסוגיה באבות, כי באבות מדברים על התחלת הדברים, ואצלנו כאן כתוב, זה המשך הדברים, איך הוא יוכל להתפתח. טוב, אז זה הערה ראשונה. בתוך העניין ככה יש פה הערה שלא כדאי לפספס. אם אתה רוצה קצת להקות את הבן, כי מחית לינוקה, לא תמחה אלא בארקת הדמסן, הכוונה רצועות מנעלים ברצועה קלה.
דה קרי קרי ודה לא קרי לאבד צבת לחברה, מי שלומד ימשיך וילמד, ומי שלא לומד אל תיאסר אותו יותר מדי, אל תסלק אותו, יושב עם החבר, קצת סבלנות, שלך יש סבלנות. היום נותנים לילדים ויטלין, אבל אם היו נותנים למורים זה היה יותר טוב. כלומר שהמורים היו קצת יותר סבלניים, אז זה היה יותר טוב. לא, כל ילד שקצת משתולל כבר צריך לעשות מזה עניין, להפוך את העולם, להזמין כל השכונה לדיון. לא, זה לא עובד ככה, זה תהיה רגוע יותר. נכון, הילד מפריע, אז תשב עוד, תרשים אותו פה עם זה, תתן לו חברות הטובה. שיהיה לך אהבה, אהבה לילדים, תיתן להם חום, איך אומרים, תחבל את הילד הזה. תנסה לתת לו כמה שאתה, תראו מה שכתוב פה, לב וצפת לחברת. הוא יושב עם חברה, בסוף הוא ייתן לב ללמוד, מוסיף המערשה, אם אתה תסלק אותו, אתה יודע מה זה יגרום? אז הוא ילך ויראה לכולם, אני ככה, אני חופשי על הבר, גמרנו, עושה מה שבא לי, אז כל החברים גם ירצו, למה הוא חופשי? אנחנו צריכים לבוא לבית ספר והוא עושה מה שהוא רוצה, הולך ללא נפר. גם אני. אז זה לא טוב, אומר... בדיוק, אז לכן צריך לדאוג הרבה שהילד הזה, לטפל בו, לדאוג לו, לא ככה לסלק אותו, להרביץ לו, זה לא דרך כזה. רש"י כותב, שמא יוזק בדואר, כן? למה זורקים מהר? זורקים, בסוף. אנחנו מדברים דינא דגמרא. למה הם עושים כך או כך? זה צריך עיון. זה תבוא לרב. לא יודע מי למד מה. אמרתי לכם, כן, שלא יקלקלו. כל אחד עם הסיבות שלו, איך אומרים? שלוש נקודות. טוב, עד כאן פרשה א', פה כתוב חידוש גדול. כל מה שדיברנו, פטישים, מסמרים, משרדים, הכל טוב, אבל אם אתה רוצה גן ילדים, או בית ספר אצלך בבית, הולך. ככה כתוב פה. האם באמת... בתנאי של לימוד תורה, לא שיש סתם. אתה אומר פנטסטי. אתה אומר פנטסטי. לא מסכן את הילדים שהם כל רחוק מהבית, אבל אני גם... כל אלה שאני יכול להתנגד. טוב, גם זה נכון, זה המשך הסוגיה, אם הוא נמצא פה אל תיקח אותו לשם, זה סכנה, בסדר, אז האם באמת גם היום אפשר ככה לעשות? לך לבני ברק, תראה, כל בית מגורים, או בית כנסת למטה, או בדירה השנייה יש גן ילדים, או בדירה השלישית חדר, ובדירה הרביעית כיתה ג' או בדירה החמישית ישיבה קטנה, ולמעלה על הגג יש ישיבה גדולה, הם כבר, כן. אז יש לך בכל בית 15 דירות, 7 דירות זה כל מיני עניינים שכאלה. מה זה איכות חיים? זה ככה אפשר לחיות, מה זה פה? הפה כתוב שזה הולך, שזה עובר את כל המבחנים, למרות שפתאום בישיבה הזאת, אני בהתחלה ראיתי 3 ילדים, עכשיו אני רואה 30, ואחר כך ראיתי 300, 300 נכנסים שם עליהם, עשו שתי דירות, חיברו שתי דירות. אוי וואי, 300 ילדים, רישום טוב היה לה. רישום טוב, יש לה גן ילדים, 300 ילדים, אצלי בכניסה, נכנסים כל בוקר, באים שני ההורים לראות את הפלא, ואני אומר מה זה, שני ההורים ו300 ילדים, תחשבו כמה ילדים פה מגיעים פה, וכל אחד בא עם סנדוויץ', יש לו סוכריה, ומשאירים לי פה שובל בדרך, שאני לא יודע מה לעשות עם עצמי, קיצור, זה בלגן. אבל כתוב פה לכאורה שזאת תקנה, מה, איך אנחנו מתגברים על התקנה הזאת? עוד הערה. שואל את הגמרא, מיתי ואחד מבני חצר שביקש לעשות רופא, אומן וגרדי, ומלמד תינוקות, בני חצר מעכבים עליו. אומרת הגמרא, שאלה טובה, שם מדובר תינוקות של גויים, עקום. עוד שואל את הגמרא, היו שניים יושבים בחצר, ביקש אחד מהם לעשות רופא, אומן וגרדי. אז כתוב שם אותו דבר, מה שכתוב מעכבים זה תינוקות של גויים. ועוד שאלה, כתוב שם, מי שיש לו בית בחצר השותפים, לא יזכיר אותו לא לרופא, לא לאומן. גם שם כתוב, לא לסופר יהודי ולא לסופר הרמאי. אז מה כתוב שם? שם מדובר אחד כזה שמלמד את מקצועות הגויים, הוא לא מלמד דברים יהודיים. או אחא במאיסקינם בסופר מטה. מה זה סופר מטה? אולי זה המפקח הכללי שכל המורים והמלמדים באים אליו, זה עושה הרבה בלגן, או שאולי מדובר בסופר שטרות שבני העיר צריכים לו, אז יש לו פה הרבה קליינטים, זה מפריע להתנהלות השוטפת של הבניין, זה אני לא מרשה. עד כאן סוגיית הגמרא. 3 הערות. רש"י אומר שמה שהתרתי פה כל הפטיש,
זה בגלל שזה בעצם מדובר בבני החצר עצמם. אז מדובר פה אצלי בבית אני עושה לעצמי, זה בסדר. המאירי מוסיף עוד הערה, דרך אדם לעשות אומנות בתוך ביתו, ואינו נמנע מפני היזק שינה. למכור, למכור בשוק. אז לכן, כל הנכנסים והיוצאים זה דבר שמפריע. אבל מה שאני עושה אצלי בבית, זה לא עסק שלך. בתוספות משמע, זה אצלך בבית כל הפטיש, זה בסדר. אם נכנסים בחצר המשותפת, זה כבר בעיה, זה חצר משותפת. אתה לא יכול להכניס פה אנשים שהוא לא מסכים, אז אל תכניס. חצר שיש בחלוקה, כן, חצר שאין בחלוקה, לא, אבל אצלנו מקובל שכולם גרים בחצר אחד, מה אני עכשיו צריך לחלוק? אתה יודע, יש לי כזה, אבל יש לי פטיו יפה, אני קניתי את החצר, אתה חושב שהוא מתחלק? לא, יש לי פטיו ויש לי פה ציפורים, ויש לי פה כזה גינה עם אגם כזה קטן, עם דגים, ומה אני עכשיו אתחיל לעשות חלוקה? מה זה יעזור החלוקה גם כן? אפשר פה לעשות חלוקה בעין? מה זה חלוקה? חלוקה, אתה שואל חלוקה בעין? מה זה יעזור? רעש אני אשמע בין כך ובין כך, מה זה יעזור לי? אז ככה לכאורה עולה מתוך הדברים, עוד רגע. מה זה אבל? רגע. ברשב"א כתוב למטה, לא מכל הנכנסים ממש, דאינו יכול לעכב מחמת כל הפטיש והריחיים, ועוד בסופה דמתניתין דקטני, אבל אינו יכול לומר, אם יכול לישן מכל התינוקות, הוקמה הבית בחצר אחרת, אף על פי שהכל נופל באוזניו גם כן, אלא טעם משום ריבוי הדרך. אז אומר הרשב"א, איפה הבעיה? הבעיה היא רק שבאים אנשים, וזה גורם לי או לחכות למעלית, או ללכת מסביב לכולם, זה מבלבל לי את המוח, אני לא יכול לסבול את זה, זה טענה. זה לא מרשים לך לעשות, אתה מנהל החדר, תדאג שזה לא יקרה, זה כן. אז עליך... זה בלי טבעי שהוא נרץ, כלומר... נכון, אז זה אנחנו נדבר על ירידת ערך. אבל בהחלט, ולא רק זה, בית כזה שגרים שם אריסטוקרטים, כזה שמור עם מנורות וכל צלופנים מסתדים, הדירה עולה בדרך כלל בכמה אחוזים ניכרים, עשרות אחוזים ניכרים יותר מאשר דירה שפה יש גן, ופה יש ישיבה, פה בית כנסת, ופה איזה אולפנה, מה זה פה? פה זה בלגן? פה קונים דירה בחצי מחיר. אז ירידת ערך, שאלה אם זה טענה, עוד מעט נראה. ותמיע לי, אומר הרשב"א למטה שם בסוף העמוד, מה החנות שבחצר דקטני, אבל למיתנה, לא יעשה אדם חנות בחצר השותפים? אז מה התשובה? אפילו אם הוא עשה ברשות, זה הרשב"א הסביר פשט במשנה, כמו שאמרנו. סוף דבר, בעצם יש לי פה כמה שיטות בראשונים, כאשר שיטת רש"י בעצם אומרת, אל תעשה, הטענה הזאת של איני יכול לשאול מכל הנכנסים ומכל היוצאים היא כן טענה, הטענה של פטישים היא לא טענה. בתוספות כתוב, שכשמדובר אצלי ברשותי מותר לי לעשות רעש, ברשב"א כתוב שזה רעש, זה בכלל לא נזק. מי אמר שרעש זה נזק? ריבוי הדרך זה נזק. כשהרשב"א אומר בעמודה הראשונה, טעמה משום ריבוי הדרך, זה הכל, רק זה נקרא נזק. עד כאן הראשונים האלה. אבל יש רמב"ם. נהפוך את הדף, אז המאירי נמצא שם בראש העמוד, ואמר שם שכאשר מדובר אצלי בתוך הבית זה מותר, באותו דבר המורדכי, אבל יש רמב״ם. והרמב״ם הזה נפסק להלכה אצל מרן, לכן אי אפשר לעבור. על מה שמרן פסק אי אפשר לעבור, נראה מה כתוב פה. אומר הרמב״ם, חנות שבחצר יכולים השכנים למחות בידו ולומר, אין לנו יכולים לשם מכל הנכנסים ביוצאים אלא עושה מלאכתו בחנותו, מוכר בשוק. אז ברמב״ם יש פה קיבוץ של כמה עניינים, אבל יש פה תוספת. אבל אינם יכולים למחות בידו ולומר לו אין לנו יכולים לישן מכל הפטיש ומכל הריחיים. עצרתי לרגע, ברמב״ם כתוב שטענת רעש היא לא טענה, אצלי בבית זה לא טענה. אני עכשיו דופק פטישים, זהו אצלי בבית, מה אתה רוצה? טוב. שהרי החזיק לעשות כן.
הפכתי את הקערה על פיה. אתם יודעים מה כתוב פה? בגלל שיש לי חזקה ומחלת, לכן זה מותר לי משהו. זה היה קודם. זה היה קודם. זה נראה לי מקובל, כאילו, כל הקצועות כאלה, זה נפח, וזה... אני... אז יהיה ככה, אז בגלל, אני מסכים למה שאתה אומר, אז פה כתוב, בגלל שהחזיק לעשות כן, לכן זה מותר, אבל אם לא יחזיק, אז לא, אז זה לא אסור. אולי נסתם רבשתם, לא? רגע. אולי נסתם מהאבא שלו, בוגר, נולד אותינו. אני הולך להגיע לזה. הוא עדיין התפרס. אני הולך להגיע לזה, כל השאלות אני הולך לגעת בהן, לא בטוח שאני אגמור את הכל היום. שנייה אחת, אני רק רוצה את הרמב"ם הזה כבר לגלות הרגע שמרן פסק אותו. הרמו לא. אז יהיה פה הבדל אשכנזים ספרדים, אבל עוד רגע, המרן פסק אותו להלכה, תראו בעמוד 4, בקוף נון וף סעיף ב', הלכות נזקי שכנים, כתוב שם, חנות שבחצר, כמעט אותו לשון כמו הרמב"ן, שם בשורה הרביעית, בשורה הרחבה, כתוב שם, שהוא לא יכול, אינם יכולים למחות בידו ולומר, אין לנו יכולים לישום מכל הפתש ומכל הרחיים, מאחר שכבר החזיק לעשות כן ולא מיחו בידו. החנות הזאת, למה אתה אומר שהיא בדירה? החנות לא בדירה, החנות נמצאת בחצר, אמרנו. כל הפטיש וכל הזה בחצר? לא, כל הפטיש וכל הזה, אמרנו שהראשונים מסבירים שהכוונה לדירה. תקרא את המאירי בראש העמוד בעמוד 2, אמר המאירי, חנות שבחצר... אתה צודק. אתה צודק, אז קראנו, בשביל הטענה שלך, קראתי את הבית ורבה. כתוב בה ביי ורבה, מה ישנה רשע, מה ישנה סיפה? ברשע כתוב... אבל זאת הגמרא. הגמרא אומרת, במשנה כתוב סתירה. יש פה סתירה בין הדברים. ברשע של המשנה כתוב שאני יכול להתנגד לזה, שאל תביא לי פה אנשים. מה זה אבל? אתה שינית את המציאות. פה אתה דיברת על חסר, פה אתה מדבר על בית. רגע, רגע, רגע. ובסיפה כתוב, ולא מכל התינוקות. פתאום אני לא יכול לטעון את זה. אז תחליט, אני יכול או שאני לא יכול? אז אומר אביי, חצר אחרת. אומר לו רבא, מה פתאום חצר אחרת? זה תינוקות של בית רבן. זאת אומרת, שאם זה לא תינוקות של בית רבן, הטענה הזאת של הולכים ובאים נשארה טענה. בין בבית, בין בחצר, אין דבר כזה. הנה, אביי ניסה לומר חצר אחרת, רבא לא מסכים. והרמב״ם כתוב במפורש. כתוב, כתוב, עוד רגע תקרא ותראה. אני כבר מראה לך את זה. תקרא את סעיף הלכה. היא לא מתייחסת לזה שהעושה כלים היא בבית. זה לא כתוב במפורש, אבל אנחנו נראה שככה ראשונים למדו פשט בסוגיה. אין רש"י, אין תוספות ואין יתר הראשונים. אז אני מתחיל ברשב"א עוד פעם. בסוף העמוד למטה. חנות, תראו, חנות שבחצר. הסביר הרשב"א מה הבעיה בחנות שבחצר. אז אומר הרשב"א, תמה משום ריבוי הדרך. אז לפי הרשב"א, נזק הרש הוא בכלל לא נזק. כך ההבנה בדברי הרשב"א. תראו את המאירי. האנשים זה המפריע. אומר המאירי בעמוד 2, חנות שבה... זה שבאים פה הרבה אנשים, אפילו שלא יעשו רש, זה מעצבן אותי. אני צריך לחכות למעלית הרבה זמן, אני צריך ללכת מסביב, כי יש פה כל כך הרבה אנשים. אני גם... יש פה בסך הכל חמישה דיירים, מה אתה מכניס לי פה את כל העולם? אני לא יכול לסבול את זה. ריבוי זה ריבוי מבחינת טוב. שבאים הרבה אנשים. לא רעש. אפילו בלי רעש. אז אמרתי מקודם שזה מסוג הדברים שעד היום הייתי מסכים, היום אני לא מסכים. אני יכול להחליט מהיום שאני לא מסכים. הנכנסים והיוצאים מוציא אותי מהכלים. אני לא יכול לסבול את זה. ורעש, כן. רעש, אם היית מוזק, אז אתה מוזק. אז בואו נראה. אבל הם שאלו אותי מי החולה, עוד לא עליתי תשובה על זה. אז נמשיך הלאה, אחד אחד. אמר המאירי, כתוב במאירי חנות שבחצר יכול למחות. אחד מבני החצר שרצה לעשות בביתו חנות, למכור את כליו או סחורותיו לשם, יכולים השכנים או אחד מהם לעכב עליו ולומר, אין לנו יכולים לשם מכל הנכנסים ויוצאים. מה כתוב במאירי? מה שאמרתי לך, חצר זה סתם, זה לא רק חצר, זה לא רק שזה, חצר זה הבעיה, מה, עזוב, זה התירוץ הזה נדחה. אני אומר לך שחטוב חצר, אז הכוונה בחנות, בבית שלי אני עושה לך. אז עכשיו כבר ביטלתי את ההבדל הזה של חצר ובית. בין אם שותפים, בין אם לא שותפים, אני אמירי אומר שהנכנסים ויוצאים גם לבית שלך זה אסור. אתה רוצה לעשות אצלך משרד עורכי דין, אי אפשר, אצלך בבית אי אפשר. כלום, מה אתם מביא לי פה אנשים, כמה אני יכול לסבול? לא יכול. אמירי אומר שזאת הטענה.
נקרא את זה עוד פעם בהמשך המהירים. רצה לומר, הבאים לי כך, שלפעמים יש להם תרומת זה על זה, וצופחים. באים אל האנשים, אני עושה בוררות או גישור, צורחים, צעקות עד לב השמיים. או, אבל עושה וכלי אומנותו לשם, יוצא מוכר בשוק, ואין רשאי לומר, עשה כליך במקום אחר. הוא אומר לו, תיצור את הכלים, זה עושה לי הרבה רעש. לא, זה לא, למה לא? שאין יכול לישון מכל הפטיש, מכל הריחיים, שאדם עשוי לעשות אומנות שלו בתוך ביתו. אולי היום השתנה הדבר, כי יש מה שנקרא תוכניות מתאר, וקבעו כך וכך. מה אתם חושבים שפעם לא היה שוק? היה שוק. גם פה כתוב שילך לשוק. עוד מעט נראה. אבל המחירה, אדם עשוי למכור יותר בשוק. לימוד תורה זה עוד עניין. עכשיו ברמב״ם, מה כתוב ברמב״ם? חנות שבחצר, אז הרמב״ם מתחיל עם חנות שבחצר, אבל אחר כך כתוב הלאה. אבל אינם יכולים למחות בידו ולומר, אין לנו יכולים לשם מכל הפטיש, מכל הריחיים, שרי יחזיק לעשות כן. אומר המגיד משנה, תראו בצד במגיד משנה מצד ימין. ומתוך מה שכתב המחבר, פה המחבר זה הרמב״ם, שרי יחזיק לעשות כן, נראה לי שהוא סובר דווקא יחזיק. אבל אם בהתחלה בא לעכב עליו, יכול לעכב. פה כתוב שאם אתה עושה לי פטישים בראש, אני לא סובל. נא לא לעשות לי פטישים. כתוב פה, וסבר, זה המחבר לפי שהוקשה לו, מה תאמן טענתו טענה בכל הפטיש? תגיד לי, מה עושה יותר רעש ומעצבן? הפטיש או שבאים של שלושה ארבעה אנשים? מה? על מה אתה מדבר? בטח הפטיש. אז למה אמרו חנות שבחצר, שנראה שכבר היא בחצר, יאמרו מי שביקש לעשות חנות? או לא יעשה אדם חנות בחצר השותפים, זה המגיד משנה פשט ברמב״ם. כוונת המשנה, כשהחזיק לעשות כן במלאכתו, הוא בחנותו, והודיענו, שאפילו החזיק אין חזקתו חזקה אצל הנכנסים והיוצאים, שהם אחרים, כתוב במגיד משנה. סברה עכשיו אני אומר לך, אתה יודע למה זה אין חזקה? מה זה חזקה? חזקה שאתה עושה רעש. אתה עושה רעש ואני מסכים שאתה תעשה רעש. אז זה אפשר ליצור חזקה. אני לא אמרתי לך אף מילה, כבר שנה אתה עושה פה רעש, ואני לא אומר לך אף מילה, אז זה נקרא חזקה, ומחלתי על זה. אבל זה שבאים כל הזמן אנשים, זה לא אותם אנשים. באים כל הזמן אנשים, הולכים, באים קליינטים כאלה, כאלה, אז זה לא חייב להיות אותם אנשים. אז ממילא זה לא דבר ששייך לתפוס בו חזקה. ככה אומר המגיד משנה פשט פה, מה ההבדל בין הדברים? חזקה, הכוונה, מחלת על הנזק ולא טענת שום טענה. יומיים, שנה, חצי שנה. שאלה נכונה, יש בזה דעות שונות. בסמה כתוב, נראה את זה בהמשך בעמוד 4. תראו בעמוד 4, זה נכון. מה שאתה אומר גם נכון. אני רק רוצה לראות את הסמה בעמוד 4, סעיף קטן י' א', מאחר שכבר החזיק. המגיד משנה דקדק שדווקא בהחזיק סביר עליה הרמב״ם האחי, כמו שדיברנו. מי הוא נראה, אי חזקה, די לא מצא לומר חזקת ג' שנים. אתם רואים את זה שם, סעיף קטן י' א' בסמה, זה מצד שמאל, בקטע הראשון. אז נראה, די לא מצא לומר חזקת ג' שנים, אלא כל שניכר שעשה מלאכתו ושמע ולא מיכה. כבר אני אומר, זה לא מוסכם הסמה הזה, יש בזה כמה דעות, אבל כשמביאים סמה והשח לא חולק עליו, זהו, סגרנו את המעגל. אז יש פה מחבר, עמוס, סמה, גמר, אם אף אחד לא חולק, אז ככה ההלכה. פירושו של דבר, ישנם דברים, ופה אני רוצה לומר כמה דעות שיש פה בדבר הזה בנזיקין, איך יוצרים חזקה בנזיקין. בכלל, איך יוצרים חזקה, בדרך כלל נגיד במקרקעין, זה שאני מחזיק שלוש שנים זה לא מספיק. זה לא מספיק, כי זה שאני מחזיק שלוש שנים, אז מה אתה מחזיק שלוש שנים? אולי גנפת את זה שלוש שנים, אולי פלשת שלוש שנים. אתה צריך טענה. מהי הטענה? אני קניתי ממך, נאבד לי הנייר. נאבד לי הנייר. זה שאני מחזיק שלוש שנים, זה מראה שמה שאני אומר זה אמת. עובדה שלא צעקת עליי. אתה רואה אותי מול העיניים כבר שלוש שנים, לא אומר לי אף מילה, למה אתה יושבת לי בשדה? סימן שהטענה שלי שקניתי ממך לפני שלוש, ארבע שנים היא נכונה. זה המושג חזקה. אם אתה יושב לי בשדה שלוש שנים, שואל אותך, למה אתה יושב כאן? לא אמר לי האדם דבר. זה לא טענה. זה תלך מפה עכשיו מהר, אבל לא לפני שאתה תשלם לשכר דירה. ישבת על השטח שלי, מה אתה יושב לי על השטח שלי? לא אמר לי האדם דבר, זה הטענה שלך? תשלם לשכר דירה. למה? כי זה מקום שהיה אמור, אפשר היה להזכיר אותו, ואתה רצית הדבר לזכור אותו. רק מה? אני הייתי באמריקה, אז לכן לא אמר לך שום דבר, זה הכל.
אז זה לא טענה בכלל, וזה, גם אם לא הייתי באמריקה, אני חשבתי שאתה אולי עשית עסקה עם אבא שלי, עם החברה שלי, עם הזה שלי, עם ההוא שלי, כל מיני טענות שאנשים טוענים. אז לא ידעתי בדיוק, אני לא ידעתי שזה שלי בכלל, אני בכלל קיבלתי את זה בירושה, קיבלתי את זה במתנה, לא ידעתי שזה רשום, לא רשום, ככה, אחרת, פחדתי ממס הכנסה, לא יודע, אלף טענות. מה הפולשים למיניהם שבכל זאת עשייה? הם חייבים שכר דירה. לפי ההלכה הם חייבים שכר דירה. עשו אותם ביחידות בבתים? לא, זה מה שהאינטרסים או המדיניות של המדינה, זה בכל עניין ועניין. לפני שבועיים, שלושה, מי אמר לי? רק פינו את אלפרון פה עם כל הצריפים האלה, באו פה יחידות בלי סוף, פינו את כולם. פינו את כולם, בבקשה. זה לא תפסו פה, 50 שנה יושבים פה, לא עזר שום דבר לאף אחד. פינו הכל, גמרנו, רוצים לבנות, בונים, פנים את הכל. לא תפסת שום חזקה, השטח ציבורי שלא יפוס חזקה. ועכשיו נדבר בינינו, בהלכה, נאבד לענייה. היום, לא יודע, טענה כזאת נאבד לענייה, מה, יש טאבו, יש ירת הזרה, יש ככה, אחרת, איזה עורך דין היית, עסקה ובקרקעים עושים בכתב, יש מה שנקרא סיתום, תדין, דמלכותא, כל מיני כללים נוספים, אבל בעיקרון, הטענה הזאת של חזקה היא זאת הטענה. יהיו לכם עוד דבר. יש מושג שנקרא חזקת השמישים. גם זה נמצא במחלוקת ראשונים בעזרת השם של אמא בבא בתרא. מחלוקת די קיצונית. האם צריך טענה או לא צריך טענה. למשל, אני עשיתי סוכה. רחפתי לי את הדירה, עשיתי סוכה. אתה היית שם, אתה גר בדירה מלמעלה או מלמטה או מהצד, היית באמריקה. ובינתיים מכרת את הדירה שלך אליו, הוא לא מרוצה מהסוכה שלי. אז האם יש לי חזקת, זה שימוש כבר, זה כבר אני לא, מה הטיעון שלי, זה אני משתמש, וההלכה בתשמישים שאני משתמש בדבר, או אני תוקע משהו, תוקע משהו איזה מוט כזה שאני תולה פה כביסה, אצלך בקיר אני תקעתי אותו, ולא אמרת לי שום דבר 30 יום, זה גם מקרה חזקה, אפילו בלי טענה. בנזיקין, לא, יש בזה שיטות, בסמה לא כתוב פה טענה, עצם זה שראיתי, לא אמרתי, מחלתי, ולא כתוב שצריך 3 שנים, מספיק שזה איזושהי תקופה מסוימת שהסבירות אומרת שהיית צריך לצעוק ולא צעקת, זה כבר מייצר חזקה, כך כתוב בסמה. אבל ישנן דעות שלא מסכימים לזה, שגם פה צריך 3 שנים וגם צריך טענה. מה זה טענה? הרשית לי. עוד מעט אנחנו נלמד סוגיה שזה כתוב במפורש, או לפחות כך צריך להסביר שם, או אפשר כך להסביר שם. אז רק אם הרשית לי, אז זה מותר. אם לא הרשית לי, זה בכלל אסור. אז אם כן, זה נקרא חזקה בנזיקין. הדיון שלנו, האם צריך טענה או לא צריך טענה, האם צריך 3 שנים או לא צריך 3 שנים, להלכה נפסק שלא צריך טענה ולא צריך 3 שנים, עצם זה שהשתמשת ואני לא מחיתי, תפסת חזקה על הדבר. אז ברמב"ם ובמחבר, כך כתוב. משמע מכאן, לפחות לפי הרמב"ם והמחבר, ככה על פניו כרגע, אם אני החלטתי לתקוע ארון ולדפוק עם פטישים, אז אני לא מדבר על שעות המנוחה, אני מדבר על שעות שהן לא מנוחה, אז לפי הרמב״ם יותר מסתבר שצריך לשאול את כולם, מסכימים לזה? שאני אדפוק פטישים, ככה לכאורה עולה? או כל פעולה כזאת שעושה רעשים כאלה שהם רעשים חריגים מהדירה שלי, או איזה שיפוץ כזה, אני צריך הסכמה של האנשים. אם אין לי הסכמה של האנשים, אז אנחנו גרים פה במקום שאתה לא יכול לדפוק לי בראש, אין דבר כזה. ככה לכאורה. אז אמרנו עכשיו שהרמב״ם למד שעת אחרת, אנחנו ככה למדנו בהתחלה, והרמב״ם למד שכמו שחנות כתוב במשנה, חנות שכבר קיימת, משמע שנכנסת ברשות, גם המשך המשנה מדבר על מצב שכבר קיים, כך אומר המגיד משנה, פשט ברמב״ם. נקרא את השורה הזאת הרלוונטית עוד פעם. לא, האם אתה עושה את זה כל יום במשך שנה, ואני לא אמרתי שום דבר, התשובה היא כן. אבל אם עכשיו החלטת להיות נגר אצלך בבית, כי עכשיו קנית את הדירה והחלטת לעשות פה את הדירה שלך, אז זה לא, תשובה היא לא. זה, אני רק אומר עכשיו, בינתיים לפי סדר הראשונים, לא שזאת ההלכה. אני עוד לא קבעתי את ההלכה. אנחנו בשלבים, מתקדמים לקראת ההלכה. נניח שאתה מסכים, 3 שנים הוא שתה, כולה אמר כלום. נולד לו תינוק, ועכשיו זה כן מפריע לו. חולה, זקן, תינוק, מסכן, כל הדברים האלה. עוד לא דיברנו על זה. איפה בכלל הסיפור של החזקה? מה המקום של זה? אתה יודע, הוא עושה איזושהי פעולה והוא לא שלו. למה זה איפה זה מיקי? איפה שאתה עושה את הכל? בנזיקין. בכלל. אז יש מושג כזה שנקרא מחילה, ויש מחילה אגבית בהתנהגות, מחילה על ידי התנהגות,
מכילה על ידי התנהגות היא בהחלט מכילה. למשל, אני אתן לך עוד דוגמה. לא, אין כזאת חזקה, אין כזאת חזקה, כיוון שיש לי רישום נוגד, אז זה נקרא שאני מחזיק שטר. אם אני מחזיק שטר כנגד ההתנהגות שלך, אז בהחלט הטענה הזאת היא טענה, והיו דברים מעולם. בן אדם חנה לי בחנייה, לא לי, אבל חנה בחנייה, 5 שנים. יום אחד, נהייתי יום הולדת, נהייתי בן 30, קניתי מכונית. אתמול זכיתי בפאי, שמעת? קניתי מכונית, זה יותר נוח לי להגיע לכולל מהר יותר, או ללכת פה, שם, אני גם עושה מצוות, אני הולך מעזר מציון. קניתי מכונית. טוב, אז באתי לחנות בחנייה שלי, רשומה, אז הוא צועק עליי, אדוני, אתה גנב, מה אתה חונה לי בחנייה? אמרתי לו, אדוני, אתה איש נחמד מאוד. 5 שנים לא שאלת אותי, ואני לא אמרתי לך שום דבר, כי לא הייתה לי מכונית. היום אני מוציא מהעיניים, אני מכונית. אני עכשיו, זה שלי. אומר לי, אתה לא אמרת שום דבר, מחלת, זה אתה שואל. אין דבר כזה. זה רשום בשבילי, אני צריך לעשות צעקות. אם זה, יש לי ראייה. זה אמרתי מקודם שהחזקה היא באה בשביל טענת השטר. איפה השטר שלך? אני מחזיק 3 שנים, זה נגד זה. אבל אם אני מחזיק שטר, אז מה כל רגע אני יכול להזיז אותו? אז זה פה נהיה חזק. ראוי היה להגיד לו פעם אחת לפחות, אדוני, אתה יודע שאתה חונה בחנייה שלי, אני מסכים כל זמן שאין לי מכונית. או תשלם לי שכירות שקל לחודש, או 20 שקל לחודש. אז אם אני מזכיר לך, זה ראיה ניצחת שאני הבעל הבית ואתה רק הסוחר. אז מה, זאת אומרת שהוא יהיה מותר לו לחזק? כן, אז זה... הרב, אז מה מותר לו לקחת לו את החנייה שלך? לא, ודאי שלא, ודאי שלא. אמרנו שלא. אז מה העניין ש... אני יודע שזה רשום. לא, זה יותר... אם הוא מזכיר לו... זה צורה כזאת שיותר תועלת בשבילך, שרק לא יעשו לך כאלה קונצים. כן. נמשיך הלאה. זה מה שראינו פה. בעצם ראינו פה הערה מעניינת, שהמגיד משנה מנתח את הרמב״ם, והרמב״ם אומר, כמו שבחנות כתוב חנות שבחצר, ולא כתוב לא יפתח אדם חנות בחצר, אז כמו שהחלק הראשון של המשנה מדבר על מצב כזה שכבר קיים, ואפילו חנות שהיה לך ברשות, הרשיתי לך לפתוח שם חנות, והיום זה פתאום התחיל להצבן אותי כל הנכנסים והיוצאים, כך לכאורה עולה מתוך הבנת המשנה, כך הרמב״ם מבין את המשנה, לפי שהוקשה לו, אמר, יש לי אומר, הוקשה לו לרמב״ם, אני נכנס עכשיו לראש של הרמב״ם, לבית המדרש של הרמב״ם, ולומד, אם הרמב״ם ביחד פשט במשנה, לא כמו שאנחנו למדנו, הרמב״ם למד קצת שונה. הרמב״ם אמר, למה המשנה אמרה חנות שבחצר? למה היא לא אמרה לא יפתח אדם חנות בחצר, אם עשית לי מזה כזה איסום? לא, מדובר בחנות שהיה לה רישיון, רישוי עסקים, הסכמת השכנים, כולם הסכימו. וכולם יודעים, 30 שנה פה מוכר בחנות הזאת. לא, מהיום אני באתי, לא רוצה. אז אומר הרמב״ם, מה תאמן טענתו טענה בכל הפטיש ולא יותר מונע? ועוד למה אמרו חנות שבחצר? נראה שהיא כבר בחצר. אז הסיבה היא הכוונת המשנה ושהחזיק לעשות כדי מלאכתו בחנותו, והודיענו שאפילו החזיק אין חזקתו חזקה. אז גם במקרה השני של המשנה מדובר שהייתה כבר חזקה. זה כבר לימוד חדש במשנה. כך הרמב״ם למד. אם הרמב״ם כך למד ומרן המחבר הבית יוסף כך פסק להלכה, אז גמרנו, עכשיו אנחנו צריכים להסתכל אחרת על הסוגיה, זה כבר עולם חדש, אז עכשיו כבר אולי אסור לי לדפוק עם פטיש, כל דבר שאני עושה, אז זה כבר בעיה גדולה, מי אמר שזה מותר? טוב. עוד הערה. עוד סוג של בעיה. הסוג של בעיה הנוסף זה סוגיה בגמרא, שאולי אותה נשאיר לשבוע הבא, נראה לי שאנחנו לא נצליח היום להתגבר על כל הבעיות, אז בוא נלך רגע לשולחן ערוך בעמוד 4 ונחזור רגע לעניין שלנו. אז כתוב בשולחן ערוך, עמוד 4, קנ"ו סעיף ב', אומר השולחן ערוך, חנות שבה חצר יכולים השכנים למחות בידו, תראו מה אומר השח, חנות שבה חצר יכולים השכנים למחות בגאות אושרי כתב, דהיינו לכתחילה, אבל מאן היא חזקה? אבל ישר הוא שולח אותך להם בתשובות נוספות שזה לא מוסכם. היה מקום כך לומר, אבל זה לא מוסכם. אז אומר מרן, יכולים השכנים למחות בידו ולומר לו, אין אנו יכולים נשען מכל הנכנסים והיוצאים, אלא עושה מלאכתו בחנותו,
הוא מוכר לשוק, אבל אינם יכולים למחות בידו ולומר, אין אנו יכולים לשם מכל הפטיש ומכל הרחיים, מאחר שכבר החזיק לעשות כן ולא מכרו בידו. אומר הרמו, אני חולק. הרמו למעשה מסתמך על הרבה ראשונים, ואומר זה לא נכון. ויש אומרים שכל מה שעושה בחנותו, בביתו, אפילו לכתחילה, אינם יכולים למחות. ודווקא, שאלתם אותי, חולים, זקנים, ילדים, דווקא בני אדם בריאים, אומר הרמו, אבל אם הם חולים והכל מזיק להם, יכולים למחות, כך אומר הריב"ש. אני לא ממשיך לסעיף ג', כי זה עוד פרשה של ענייני מצווה. אני רוצה להמשיך רגע לסמה שנמצא בסעיף קטן י', הסמה זה ספר מאירת עיניים, סעיף קטן י' מצד שמאל, מכל הפטיש ועין פרישה. הפרישה והדרישה זה אותו ספר, רק הפרישה והדרישה כתב הסמה על הטור, ואת הסמה הוא כתב על השולחן אורך מקוצר יותר. אז הוא אומר, אם אתה רוצה הבנה רחבה של הדברים, תעיין טור בית יוסף, שם אני כתבתי הרחבה. בוא נקרא את הסיכום שלו כאן. כתוב כאן שהטעם שכיוון שמכה בפטיש בביתו או בחנותו, להבדיל מחצר או משותפת, אין השכנים יכולים לעכב על מה שאדם עושה בביתו, מה שאין כן מדינים הראשונים שנכנסים ויוצאים והכל מהם ובחצר המשותף להם, משום אחי יכולים למחות בו. אז הנה, שאלת אותי איפה זה כתוב? זה כתוב, אומר הסמב, אם אתה חושב שמה שאני אומר זה המצאה, מחבר למד כך בסעיף ד' גם כן. תראו סעיף ד' במחבר עכשיו, זו השורה האחרונה במחבר שם בקטע הראשון, בני מבוי או בני חצר שנעשה אחד מהם אומן ולא מכרו בידו, שהרי הוחזק והיו העם נכנסים ויוצאים לקנות, אז כתוב פה, אם הם שתקו ולא החזיק בדבר הזה, יש להם בכל עת לעכב ולומר, אין לנו יכולים לשם מכל הנכנסים ויוצאים, שזק זהו כמו השם. על מה כתוב פה? זה רק על דברים שבחצר ולא בבית. כך לא מתסמה. אז כתוב פה שאם יש רעשים בחצר, בחצר זו טענה. אצלי בבית זה לא טענה. נלך רגע לנתיבות. עוברים זה בעיה. על העוברים יש לי טענה. על מה שאני מכין בבית זה אין טענה. פתרונו של המחבר, תעשה בבית, אם עשית ולא צעקתי, זה בסדר, זה מותר לך, תמכור בשוק. ההתחלה הייתה למכור בבית, זה אני לא מרשה לך, זה אנשים עוברים, נכנסים, יוצאים, אז זה מרבה לי את הדרך, כמו שראינו, זה בעיה. תעשה בבית, אם אני מהאחרים אכלו לך, תמכור בשוק. אומר הנתיבות, מה ההבדל בין הקולות לבין הנכנסים והיוצאים? למה בזה יש חזקה, בזה אין חזקה? אומר הנתיבות, סברה, היא לא מוסכמת, אבל זאת סברה מעניינת. עיין סמה סעיף קטן י', הטעם דכל הפטיש הוא בביתו. שאלת אותי, איפה לקחת את זה? הנה כך כל הראשונים למדו פשט בסוגיה. לכן אין יכול למחות. מה שאין כן כל הנכנסים, שהכל הוא בחצר המשותף, לכן יכול למחות. שואל הנתיבות, והוא תמוע, וטעם זה לא שייך רק לדעת הפוסקים שהביא הרב בהגעה. אתה יודע למי זה רלוונטי? לשיטת הרמו, שמתיר לך לעשות רעש אצלך בבית. זה בכל הפטיש, אפילו לכתחילה, אינו יכול למחות. אבל לדעת המחבר זה סבירה, לדעת אפילו כל בפטיש יכולים למחות לכתחילה, ואין חילוק בין כל הפטיש לכל הנכנסים ויוצאים, רק לעניין אימי הנחזקה, שכל הנכנסים דומה לקוטרה ולבית הכיסא, לריח השן ולריח של בית הכיסא, על כורחך צריך לומר טעם אחר. הרי לפי המחבר גם אצלך בבית, אם לא הוחזקת בדבר זה אסור לך. אז מה אתה אומר עכשיו בית וחצר? זה לא, לא עוזר לך שזה בבית שלך, לפי המחבר. אומר הנתיבות, יש לי סברה. דווקא נכנסים ויוצאים שבכל יום עיקה נכנסים ויוצאים אחרים, לא מעני חזקה נגדם, דדמי לקוטרה, זה יכול לומר, סבור הייתי שאני יכול לקבל, עכשיו אני לא יכול לקבל. זאת אומרת, עד עכשיו אני הסכמתי, עכשיו אני לא מסכים, זהו, תעצור את כל הרגלה. מה שאין כן כל הפטיש, אחד הוא, רק אני דופק. אז על זה מעני חזקה. כך אומר הנתיבות. מוסיף הנתיבות ריב"ש. בעצם הריב"ש כבר מוזכר ברמו, תסתכלו ברמו בסוף סעיף ב' הוא מצטט פה ריב"ש. בעמוד 3 יש פה ציטוט של שו"ת הריב"ש.
פשוט הריבש נותן מעמד חדש לכל העניין. וכן טענה שלישית שטען ראובן מפני חולי אשתו שמזיק לה בראשה, גם זו טענה גדולה. אנחנו נמצאים עכשיו בעצם בבית שלי, אני החלטתי לדפוק בפטיש כי זה המקצוע שלי, אני פה מיישר יעלומים, בלטות, כל אחד יבחר לעצמו מה המקצוע שלו, אבל זה הולך עם פטישים, זה הרבה רעש. לא בשעות השינה נגיד, אבל גם אם אתה דופק לי בראש 5-6 שעות, אני לא מחזיק מעמד. מלא יום אחד, אבל אני כבר 20 שנה ככה אתה דופק לי, זה בעיה. אומר, בא אחד להתלונן בבית הדין, תפסיק לדפוק בראש, אני אשתי לא מרגישה טוב, אני לא יכולה לסבול את זה. אז הוא אומר לו, זה טענה, אף על פי ששנינו במשנה, אבל אינו יכול למחות בידו ולומר לו, איני יכול לשאול מכל הפטיש ומכל הריחיים, ואפילו בחנות שבחצר, כל שכן בזה שהוא בחצר אחרת, וזהו שנשאר בני האדם הבריאים. אומר הריבה, שאלתם אותי, ומה יקרה אם הוא נהיה חולה? הנה לכם תשובה. זה לא תשובה להלכה, אבל כך אומר הריבש. זהו בשאר בני אדם הבריאים, אבל כיוון שהאישה הזאת מוחזקת בחולה, אין לך גירי גדול מזה. לא למדנו את הסוגיה של הגירי, כי אני עוד שומר אותה, ללמוד אותה בפני עצמה, להבין אותה היטב, אבל המושג הזה של הזקים בין שכנים, זה כשאני עושה מעשה שמזיק אותך. כי שיטת רבי יוסי שנפסקה להלכה, ייזהר הנזק. בין שכנים, אני פה נוטע עץ, לך יש פה בור. כעבור איזה זמן העץ יזיק את הבור, כיוון שהשורשים שלו ייכנסו באדמה. ייקח 5 שנים, 10 שנים, זה יגיע. אבל הבור הזה זה באר מים שאתה השקעת בו 500,000 שקל. אני העץ שלי לא משקיע בו כלום. נתתי אותו פעם אחת, קניתי מקרן קיימת, עוד נתנו לי במתנה גם כן. ועכשיו לאט לאט הוא מוציא, משלח שורשים. אז אני פה נוטע עץ על בור שאתה השקעת 500,000. אז אתה בא, צועק לי, אדוני, תיקח את העץ הצידה. אני אומר לו, תיקח את הבור הצידה. מי צודק? אומר רבי יוסי, אני צודק. אני צודק, הכוונה, ייזהר הנזק. אצלי בחצר אני אעשה מה שאני רוצה. אם בזמן ששמתי את העץ, זה נענע לך את הבור, זה נקרא גירי דילי. בשנייה ששמתי את העץ, זה הזיק לך כבר. אם בזמן שאתה עשית אצלך בחצר פעולה שכבר מזיקה לשני, זה אסור. זה נקרא שאתה שולח את החיצים כבר השנייה הזאת, זה אסור. אבל אם בעוד 20 שנה העץ ישלח שורשים, אני עשיתי משהו, שום דבר. בזמן שאני עשיתי לא קרה שום דבר לבור שלך. מה שאחר כך הקדוש ברוך הוא יעשה תהליכים, קוראים לזה גיאולוגים, ולא יודע עוד איזה שמות יש לזה, אז אחר כך האדמה תזוז והשורשים... זה... זה נקרא שאני מייחס בנסיבתיות, יש קשר כל כך ישיר בין היורה לבין הנורה, שאתה לא יכול להגיד לי לא קרה נזק. נכון, זה לקח שנייה, אבל זה השנייה הזאת היא קשר סיבתי כל כך חזק, שאני רואה את המעשה והתוצאה מיידית. ואילו כאן, המרחק של הזמן אומר שזה לא אני עשיתי את זה. זה תלוי בהרבה תהליכים שקרו אחר כך גם בלעדיי. הם קרו בתהליך גיאולוגי שהיה בתוך הקרקע, בתהליך התפשטות של הבוטניקה, של העץ, לא יודע, כל מיני דברים כאלה לא קשור אליי בכלל. הקדוש ברוך הוא עושה את זה, לא אני עשיתי את זה. אני נתתי עץ. כתוב שיש מצווה לטוע עץ מפירות שהשתפכה במרץ ישראל, אז עשיתי מצווה, מה עכשיו שיש לך בער שהשקעת בה 500,000, אני בזמן שנתתי לא עשיתי כלום. יש לפעמים מצב... אז טוב, זה לא עקור, תעקור אתה את הבור. באמת אני אמרה לך, שאתה צריך לעקור את הבור, לא היה לי את העץ. אז למה אני אומר את כל הדברים האלה? יגיד לי, אוש, דופק לי בפטיש 20 שנה, אדוני, אשתך נהייתה חולה, תיקח אותה לגור בטבריה, יש שם דייגים, תעמוד ליד הכינרת, תסתכל על הדגים, תהיה בריאה, מה אתה לא משאיר אותה פה בגני תקווה, פה דופקים פטישים, אתה רוצה, תלך תתברר, מה אתה בצפון הרחוק שם? אז השאלה, מי צודק? אז לכן אומר החיבש, אל תגיד לי כאלה תשובות. אין לך גירי גדול מזה, אתה דופק לי בפטיש, אתה שובר לי את הראש. למרות שאתה לא דופק לי על הראש, אתה דופק לך על המטבע, אתה מיישר שם יהלומים, אבל זה דופק לי בראש, הראש הזה מוציא אותי מהכירים, זה נקרא גירי דילה, אין לך גירי גדול מזה, הוא כותב. ואהב אלה כקוטרו בית הכיסא, הפשט הוא כקוטרו בית הכיסא, הוא כדי רב יוסף, אני מדלג על זה, כי אנחנו נלמד את זה בעזרת השם. כתב הרשב"א, בעיד רב יוסף,
מי השמינן דקול, מי שנודע הוא מוחזק שאינו יכול לסבול נזק אחד ידוע מן הנזקים שהנפש קצה בהם, אין לו חזקה. זאת אומרת, אם עכשיו נוצר מצב כזה שאני השכן שלך לא יכול לסבול את הנזקים שאתה עושה יותר, למשל בן אדם נהיה חולה או משהו כזה, אז זאת בעיה. אבל אם אנחנו היינו עכשיו נעצרים, אז היינו בבעיה גדולה. למעשה, אז כל זקן וכל ילד וכל תינוק, אתה יודע, יש לי תינוק, נולד שלשום, הוא צריך לישון. אז התינוק הזה שצריך לישון, אולי הרעש לא מפריע לו, אבל אם הוא נהיה בן חצי שנה, כל רעש מזיז אותו. אדוני, אני כבר לא ישנתי שבועיים. ואתה עכשיו התחלת לדפוק עם הפטיש שלך, כל פעם שהתינוק שלי רק פק מתחיל לישון, פתאום בומבה עם הפטיש, אני יש לי לילה. אני לא יכול לסבול את זה. הוא לא יכול לסבול ואני לא יכול לסבול. או אני זקן, כבר עברתי גיל 90, אני לא יכול לסבול את הפטיש שלך, למרות שאני לא ישן הרבה בלילה, דווקא זה טוב לי שיש פה חברה שכולם פה עליזים בבניין, אבל אני כבר פעם נרדם, אז אני ישר מתעורר, אז זה בלתי נסבל. או אני איש חרוץ ואני עובד הרבה או לומד הרבה, ואני צריך להיות מרוכב, אני לא יכול להתעורר 20 פעם בלילה אחד, ואם לא בלילה, אני לפעמים לך בצהריים, מה אתה דופק לי כל היום וכל הלילה? זאת טענה, אומר הריב"ש. לסיום הדבר להיום, אנחנו נצטרך לפחות שני שיעורים פה על הנושא הזה, כי את העיקר עוד לא אמרתי, אבל דבר אחד אני רוצה לומר, כדי שיהיה ברור הדבר ולא נעצר עם הריב"ש, כי לא זאת ההלכה, אני מביא פה חזון איש. והחזון איש אומר, יסוד חדש בהבנת המושג הזה של יחסי שכנות, שפותח פתח עכשיו רחב מאוד בהבנה מה כן מותר מה עשו. נראה. מיד אחרי הריב"ש, בעמוד 3. נראה דאין דברי הריב"ש אלא בעושה דבר שאינו עיקר דירה. כמו שאתם אמרתם, בן אדם במקום ללכת לאזור התעשייה, פתח לו בבית בית אריגה. שינו יהוד אצלו בבית עם כל מיני קונצים כאלה, נגיד משפטיים אפילו, אבל זה למעשה שימוש לא נכון של הדירה שלו. הוא הפך את הדירה שלו לבית אריגה. זה עושה הרבה רעש המכונות האלה. שאין זה מצוי בכל אדם ולא ברוב בני אדם. אבל אם עושה דברים שרוב בני אדם עושים, מה זה למשל? אני צריך לדפוק מסמרים, אני צריך לתקן את הארון, אני צריך לשים מזגן, אני עושה רעש. זה נכון שאני עושה רעש. אני מפעיל את המכונת כביסה ואת המכונת טיבוש ואת הכל אני עושה, אבל אין לי מכונה לפני 50 שנה, זה לא טרקטור, זה עושה רעש. אני גם מפעיל את זה בלילה, כי אני מזיע בלילה, וכולם ככה. ואני גם מפעיל את זה בצהריים כשאני נח, כי יש חום של 70 מעלות בצל ואני לא יכול לסבול אותו. וגם אני מזיע כי הלחות פה היא 200% ולא 100. אז זה שאין לך מזגן, מה אני יכול לעשות? ככה דרך העולם, ככה אנשים מתנהגים אצלם בבית. כל משהו התנהגות סבירה אצלי בבית, זה התנהגות שאתה לא יכול למחות בעדי. ויותר מזה, אני, יש לי 15 תינוקות אצלי בבית, ואני מחנך אותם. אז לא כולם תינוקות, יש לי כאלה בני שנה, וכאלה בני 15, וכאלה בני 13, אבל כולם, אלה בני 13, 14, 15, הם שמחים, עושים הרבה רעש, ואלה התינוקות צורחים, כי תינוקות צורחים, ואתה כבר לא יכול לסבול, הדציבלים זה כמו של מטוס שעבר את מהירות הכל, אז אצלך המנורות כבר זזות מרוב מצבים, אז זה לא טענה. כל זמן שהשימושים שלי הם שימושים סבירים אצלי בבית, אתה חולה, אתה בריא, אדוני, אם אתה חולה, תיסע לצפון, תתברא, תלך לבית הבראה, תגור במקום אחר. פה במקום הזה שזה בית משותף, וגרים פה אנשים, ואני אצלי בדירה עושה, אני לא פותח את החלולות לרווחה, מוציא את התינוקות שהם צורכים למרפסת, תצעקו, זה אני לא עושה, אבל זה שימושים סבירים. מה אתה רוצה שבקיץ אני אסגור להם את החלון, שיחנקו? לא עושה את זה. הרופא אצלי אמר גם בחורף, תשאיר קצת פתוח. נו, קצת פתוח, ככה מתחנכים מגיל אפס. אתה רוצה שאני אסגור? אצלנו נחנקים כשסוגרים. אז אני משאיר טיפונת פתוח, זה שהם צורכים בלילה ושתיים בלילה, זה לא נוח לי כי גם אני צריך לקום, וגם אתה, מה אני יכול לעשות? ככה קדוש ברוך הוא גזר עליי, גזר עליך, אנחנו באותה גזרה, גוזר ים סוף לגזרים, כולנו עברנו, ועכשיו אנחנו עוברים באותו גזרה. אומר החזון איש, זה לעניין רעש,
של בני הבית. אבל זה רעש כזה, אבל זה רעש נכון, אבל זה רעש כזה, שהוא רעש כזה, שמקודם הגדרנו אותו איך שהריבה שמר, הוא אומר, אשתי חולה, אל תדפוק לי בפטיש בראש, אני לא. אשתך חולה, אבל אני צריך להתקין מזגן. מה אתה שאני לא תקין את המזגן? אני צריך להתקין ארון, אז אתה רוצה שאני לא תקין את ארון? אשתך חולה, אז תיקח אותה לטיול. זה בעצם מה שאומר, זה מעביר את הנטל. זה ממש גישה הפוכה לתפיסת העולם. ממשיך החזון איש. אף אם החולה קדם, זה מילים כדורבנות, ולמעשה זה גם נגד הנתיבות וגם נגד הריבש. אף אם החולה קדם, ורשאי אדם לבנות בית אצל חברו, ולהכניס את העוללים והיומקים שצועקים בלילה. אני יודע שאתה זקן בן 90, אבל אני יש לי שטח פה. אני יש לי קיר משותף איתך בדום משפחתי, זה אתה בא. אני יכול לבנות איתך בקיר המשותף. אבל אתה יודע, יש לי 25 ילדים, וגם נכדים יש לי, והם בכל הגילאים, הם שמחים כאלה, והם עושים הרבה רעש. ואני יודע מה שעובד לקרות עוד חצי שנה כשאני גומר את הבנייה. כולם אני מכניס הביתה, והחיים השקטים שלך, שאתה לא שמעת פה בן אדם עובר במשך יומיים, אתה פתאום תעלוז ותשמח. אז יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות, אתה יכול להיות שלא תישן כל הלילה. אדוני, זה החיים, מה אני יכול לעשות? כתוב פה בלשון שמותר לי להכניס את העוללים והיומקים שצועקים בלילה, ואין החולה יכול לעכב עליו שהרי אינו חייב לצאת מדירתו. כך כותב החזון איש. שלי. לא בית ספר עוד. בית ספר עוד נדבר. אמרנו ש... אז זה בסדר, אבל בינתיים 5 שנים, אני מ-15, עד שמגדלו כבר אני הולך לעולם אחר, אז... אז מה עכשיו, אני לא רוצה 5 שנים האלה לבלות עם הצרכות של הילדים שלך או הנכדים שלך, אז תשמור עליהם במקום אחר. בכל אופן, בחזון איש כתוב שזאת לא טענה, הטענה שלי יותר צודקת. ככה לכאורה כתוב פה. למעשה, בעצם נוצר פה מצב כזה, שכל פעולה שאני עושה אצלי בבית, והיא פעולה שהיא בגדרי השימוש הסביר, היא פעולה נכונה. ולכן ככה. אני אומר כמה יוצא דופן כדי שלא נשאר עם החזון איש גם כן בצורה כל כך קיצונית. אחר כך ננסה איזשהו רה-ארגון בתוך כל המהלך הזה, לראות איפה באמת ההלכה עד הסוף. אבל כרגע, אם למשל בניתי מרפסת. אני בניתי מרפסת והילדים אוהבים לשחק במרפסת. אבל אתה יודע, אני בניתי מרפסת, אתה לא ידעת בדעתך מה פשר הרע שיש במרפסת שהיא פתוחה. אז אתה גר בקומה מתחתיי, גם אם דופקים לך בראש, וגם הרע שהם עושים שם, יש שם 30 ילדים במרפסת, זה... אז אתה אומר לי, אדוני, זה בלתי אפשרי, אז ככה. השעות המקובלות שהן עד 11 בלילה, זה שעות מקובלות. אמרתם דינא דמלכות, כן, זה שעות מקובלות. אז עד השעות האלה, בוא נגיד, אולי לא צריך עד 11, ילדים צריכים לרוץ עד 11, גם אם ירוצו עד 9, זה גם מעל הראש. טוב, צריך להתחשב בשני גם כן. החזון איש אמר שמותר לך, זה לא אומר שאתה לא צריך להתחשב. זה הערה ראשונה. זאת אומרת שבמקום שאתה יכול להתחשב, אל תזמין את המתקן שיבוא בין 2-4, כי כולם לחים אז. ויש מקומות שאנשים צריכים לעבוד, וצריכים ללמוד, וצריכים ככה, וצריכים אחרת, ואחד צריך שקט את הנפשי שלו, הוא בא מעבודה, הלך לעבודה, כל אחד עם העולם שלו הפנימי, לכן אם יש לך אפשרות להזמין את המתקן בשעות מסוימות, אתה תגיד לו, אדוני, אליי הביתה, אל תבוא ב-2-4, אל תדפוק לי פה בראש, שכל השכונה פה תגיד, אצל זה דופקים עכשיו, זה מפריע לכל השכונה. למרות שכתוב פה שזה מותר לי, אבל השימוש הסביר גם אתה נוהג לישון בצהריים. אז אם אתה נוהג לישון בצהריים, אז מה אתה רוצה? אז תשאר גם אתה ותיתן לכולם לישון. מה היום החלטת לעשות שמח? זה בלתי אפשרי. אבל למשל, בן אדם יש לו אירוסין. מארז בה, שמחה גדולה, עושה בר מצווה, שמחה גדולה. אז הוא עושה חגיגה, זה נמשך במקום עד 11, נמשך עד 12, לפעמים עד 12.5. לא צריך צרותיים. בסדר, הוא עושה את זה פעם, כמה הוא עושה את זה? פעם בשנה, אני לא יודע כמה פעמים הוא יוצא לבן אדם, אדם שמח לזה, עושה אירוסין, עושה זה, לא צריך מחר לשים לו שלטים, אדוני, חוק הרעש, חוק הזה, אסור אחרי 11, הוא יודע לבד שאסור אחרי 11, כתוב בחזון שזה מותר, מה שאצלך בהשתמשות, במסגרת ההשתמשות שלי בדירה, זה כולל שאם יש לי שמחה, ברוך השם, אני שמח מאוד, אז אני חוגג אותה עד 12, אם אפשר, אם אני עושה רעש של רמקולים בלתי הגיוניים, אתה צודק.
אבל אם אני שער או משהו כזה, זה במסגרת הסביר, אז אתה לא יכול לבוא אליו בטענה, אם זה חד פעמים, זאת טענה מוצדקת, ובהחלט אל תבוא אליו בטענות, אנחנו נראה את זה לעלם, שגם זה כתוב, זאת אומרת, דבר כזה שהוא חד פעמי, והוא שמחה של בן אדם, קורא לו ושמח לו, אז תשמח איתו, אל תהיה צרה, אם תגיד לו, לא, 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 עברת את 11, גמר, זה לא נכון כזאת טענה לטעון. או לחילופין, יש פה, אני יודע שיש פה חולה בשכונה. אז תראה, אני יכול לשלוח את הילדים פה לחצר שעשו פה רעש. יש לי ילדים, טוב לי שיעשו את הרעש בחצר ושעשו אצלי בבית. אבל כולם רוצים בין 2-4 לנוח. אז אל תשלח את הילדים שלך בין 2-4. זה הלשון של חז"ל, פה הרבה פוסקים, הרבה דיינים של זמננו. כולם חולים עם אצל שינה. זה הלשון. כמו שאצל חולה אתה מבין שלא צריך להפריע לו. נכון, מותר לך אצלך, אתה צודק. אבל כולם חולים אצל שינה. אז אם מדובר בגינה שהיא ציבורית כזאת, וכולם יסכימו שבין 2-4 לא ישלחו את הילדים, כי כולם רוצים לנוח בשעות האלה, או אלה או אחרות, או אחרי 11, או כל מיני שעות כאלה שמקובל לנוח בהן, אז תכבד את זה. זה נקרא שהשימוש שלך בדירה, זהו השימוש. ככה כולם מתנהגים, אז זהו השימוש בדירה. לכן לפי החזון איש בעצם יצא, שהטענות מתחילות לקבל מימד אחר, מימד חדש. שכל מה שקשור בהתנהגות שהיא התנהגות השימושית שלך היומיומית, המקובלת, שזה כולל גם את השינה שצריך לקחת אותה בחשבון, או להתחשב קצת בזולן, זה צריך לקחת בחשבון. מה שאתה צריך לעצמך אצלך בבית זה מותר. אמרנו חצי מן הדברים בערך, אז בעזרת השם בשבוע הבא נמשיך ונדבר.